יש את הסיסמה שתל אביב היא עיר ללא הפסקה, וכשאני חושבת על זה אני שואלת את עצמי מה היא לא מפסיקה לעשות העיר הזאת. אז אני לא אחזור על כל זה שהיא בונה לאנשי הנדל"ן ולעשירים וכו', אבל אני רוצה לדבר על עבודת התשתיות שלה. היא בונה תהומות אדירים בין בני האדם, פערים עצומים בין ערבים ליהודים, בין אשכנזים למזרחים, שמחולקים, כך רצה מקבל ההחלטות של פעם, שמחולקים גם בצורה גיאוגרפית בין צפון לדרום. ועוד נדבך היא הוסיפה עכשיו, כשהיא משסה את התושבים כנגד מי שהם לא תושבים, מי שהם בני אדם שמבקשים מקלט מדיני, שזה הפליטים. שכשאנחנו באים ואומרים שהם בני אדם, אנחנו אומרים על עצמנו שאנחנו בני אדם, כי זה הראי למצפון שלנו, זה הראי לחברה הזאת. ועיריית תל אביב היא עירייה עשירה מאוד, יותר מדי עשירה, וזה טוב וזה מצוין, כי היא יכולה להרשות לעצמה לשנות את המציאות הזאת. יש לה את הכסף לעשות את זה, יש לה את המשאבים. דבר אחד אין לה את הנכונות, אין לה את המנהיגות שתרצה לעשות את השינוי, וזה מה שבעיר ללא גבולות אנחנו מתכוונים לעשות. אני מאוד שמחה ומתרגשת שקיבלתי את האמון של קבוצה מאוד גדולה וחזקה וחשובה של אנשים שהצטרפו לרשימה, ואני רוצה ככה לשתף אתכם בזה שזה לא היה קל. היו לנו ניסיונות גם לחבור לאחרים, ואני עכשיו בת 40, עברתי מספיק בחיים כדי להבין את הגודל העצום הזה של הפערים, של הזרות שנותנים לך להרגיש אותה. וגם אנשים שמתיימרים להביא שינוי באים ואומרים לך ככה בפרצוף, אתה לא טוב אלקטורלית, אתה לא טוב לדרום ואתה גם לא טוב לצפון כי אתה ערבי. והאנשים האלה האמיצים שחברו לרשימה הזאת עיר ללא גבולות, ובראשם אמילי מואטי, שהיא זאת שיזמה את הרשימה הזאת ופנתה אליי שאני אהיה בראש הרשימה, שהיא פעילה פמיניסטית, ואת אילן צלר שהוא נאבק למען זכויות האנשים עם מוגבלויות, ואת ישי גולן שהוא גם שחקן ואומן שנלחם על היכולת שלו בכלל לגור בעיר היקרה הזאת, ודן חיימוביץ' שהוא פעיל במאבקים נגד עיריית תל אביב על בעיות החנייה שממררות לאנשים את החיים, אורלי פלדהיים שנלחמת על זכויותיהם של מבקשי המקלט, של הפליטים האפריקאים, וסיגל אביבי וסופיה טרוטוש ארגמן ועוד רבים וטובים, אנשים שאמרו אנחנו רוצים לשנות את סדרי העדיפויות, אנחנו רוצים להביא לעיר הזאת בשורה וחזון שיכול להפוך להיות למודל לכל העיר הזאת. וכשאנחנו אומרים עיר ללא גבולות במקום עיר ללא הפסקה, זאת עיר שתהיה עיר משותפת, שהערבי לא יפחד להסתובב בדרום העיר או במרכז העיר או בצפון העיר, ולא יפחד לדבר את השפה שלו, שכל אחד ידבר את השפה שלו וכל אחד יופיע עם הצבע שלו ויהיה גאה במי שהוא. וכדי שהדבר הזה יקרה הוא צריך להתבטא בתוכנית עבודה. ואנשים שמכירים אותי באופן אישי ומכירים חלק מהאנשים שהזכרתי יודעים שאנחנו אנשים של עבודה, של חריש עמוק. אני בפעילות הציבורית 18 שנים עובדת על חינוך נוער ערבי יהודי בעיר הזאת, בין הכפר הירוק לבין יפו, ואנחנו רוצים להשקיע בחינוך ולהקים בית ספר
דו-לשוני, ערבי-יהודי, ורב תרבותי, שיהיו בה אנשים מכל צוות העיר, והוא יהיה ממוקם בדרום העיר וביפו, ושיבואו מצפון העיר ללמוד יחד איתנו, ואנחנו רוצים שהחינוך הזה יהיה חינוך ברמה, חינוך איכותי, וחינוך מסובסד על ידי העירייה, כי זה זכותם של אנשים לקבל את החינוך, וזכותם של אנשים לקבל את הדיור שמגיע להם, וזה עוד דבר שאנחנו נפעל למענו. ואני רוצה להגיד לכם לסיום, שזאת בשורה חשובה מאוד ליפו, שבתל אביב אנשים מושיטים יד למשהו אחר, למשהו שונה, ובעיקר למנהיגות שיודעת לעשות את העבודה. ותצביעו קוף. תודה.